פרשת שבוע, פרשת בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. משה רבנו פחד ללכת לפרעה. היה לו איזה פחד כזה כבר. למה? יש טעם רוחני יותר מהטעם הגשמי. עד עכשיו פרעה היה אומר מי השם, לא ידע את השם. לא מכיר. לא מכיר. נעים להכיר. בוא תראה מי המדובר פה. אבל פתאום הוא בא ומשחק איתך בתוך הקדושה. מה? מפריע למישהו? הוא בא ופתאום אומר לך, תשמע, שם הצדיק. אני אומר שם. זה מסוכן. עד עכשיו אמרת כלום, בסדר. עכשיו אתה משחק איתי בתוך הקדושה. מה? שם הצדיק. ואני, הוא מתחיל פילוסופיות בתוך כבר זה לא הכחשה מלאה. כאן זה כבר נושא יותר קשה להתמודד. ולכן, ברגע שזה ככה זה יותר קשה. מסופר סיפור על אחד האפיקורסים הגדולים ביותר שהיה מזמן המזכירים. היה רשע, רודף את היהדות בכל צעד ושעל, חרט על דגלו את המלחמה בדת. לפני מותו, עשה וידוי ומת. אמר אחד הצדיקים, אני חושב אחד האדמו"רים, שזה מעשה הכי חמור שהוא עשה בחיים. למה? הוא לא חזר בתשובה. הוא ידע שחז"ל אומרים שרשעים אפילו על פתח של גיהינום לא חוזרים בתשובה, כדי להראות חס ושלום שחז"ל לא צודקים, אז הוא עשה וידוי. גם זה חלק מהרשעות שלו. הוא אומר, מה שהוא לחם ביהדות כל החיים שלו, זה לא נורא. הוא אומר, אבל בזה שהוא לוחם בתוך היהדות, שהוא עושה כאילו דבר שבקדושה, עושה וידוי, וזה באמת כדי לסתור את דברי חז"ל, זה דבר הרבה יותר חמור מהמלחמות של כל החיים שלו. כן? זה יותר מסוכן. גם פה פרעה, ברגע שהוא התחיל עם השם הצדיק, אז כבר יש פה בעיה. וכמו שמובא מרבי שמשון מאוסלופולי, באמת, מה שהוא עשה פה, הוא הפריד את שם הוויה. השם הצדיק יודקה, ועמי הרשעים ו"ק, ראשי תיבות, ואני באמצע מפריד ביניהם. זה היניקה של פרעה שיונקת מהעורף, כמו שמובא באריזה, זה הרשעים, עמלק ופרעה, הם מפרידים את שם הוויה. מפרידים את הבנים מהאבא, ו"ק זה הבנים והאבא זה יודקה. וזה התפקיד שלנו, לחבר את זה, וזה ביאת משיח צדקנו, שאין השם שלם ואין הכיסא שלם. אז לכן פה זה כבר מקרה יותר חמור. עוד יש לנו, כאן, יש פה פירוש יפה מהרב הגדול, הרי צבי פרומר, עליו השלום, השם ייקום דמו. הוא היה היורש, ראש ישיבה אחר רבי מאיר שפירא מלובלין, בשמה, בחכמי לובלין. היה גאון עצום. נהרג בשואה, כל המשפחה שלו, כולם נהרגו, לא נשאר שום זכר ממנו. אז יש איזה זכר ממנו מהספרים, כמה שתי ספרים יש ממנו, היה גאון עולם. אז הוא אומר ככה, משה רבנו כשרצה, הקדוש ברוך הוא בסנה שולח אותו, להוציא את בני ישראל בארץ מצרים, אז הוא אומר, וכי הוציא את, איך אומר שם הפסוק? על הפעם הראשונה שבסנה, הוא אומר, לא. מה? לא, זה בסוף הוא אומר. בהתחלה, הוא אומר באיזה זכות ישראל יצאו ממצרים. זה ההתחלה. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כלך אל פרעה וכי הוציא את בני ישראל ממצרים. יפה. ויאמר כי יהיה עמך וזה לך האות, עבדו נתנים על הר הזה. משה שואל באיזה זכות יש ישראל לצאת ממצרים. צריכים זכויות, איזה זכות יש להם? הוא אומר לו בזכות זה שהם עתידים להיות פה בהר סיני. ולומר נעשה ונשמע, בזכות זה הם יוצאים ממצרים. זה הסיבה. עכשיו, אומר, יש לנו קיים עלן, הבא להתאמה פותחים לו. נכון? לא מוציאים אותו משם. בא להתאמה פותחים לו. בא לתאר מסייעים בעדו. אז אם כן, הם באים להתאמה, עם ישראל, למה להוציא אותם? כאילו, איך זה עובד? הם לא רוצים לצאת משם. מה אתה רוצה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא אל פרעה. אפילו שעם ישראל לא רוצים, כן? אפילו שעם ישראל לא רוצים, אבל יש בזה מעלה. שמה? שבסטרא אחרא גם יש הכבדתי את ליבו. והיות שהכבדתי את ליבו בסטרא אחרא, לכן גם בתחום של הקדושה יש לי סמכות לעשות כביכול הכבדת הלב בקדושה. ואפילו שעם ישראל לא רוצים, אני בכל זאת כן ירצה. אני אתן בליבם ויוציא אותם ממצרים.
וזה מה שאומר, כן זה לעומת זה יעשה לי, וזה בועל פרעה, ויחי תאמר באיזה זכות? השאלה שלך הראשונה ששאלת כל הזמן, באיזה זכות? אומר, בזכות זה שהכבדתי את ליבו. בעיקרון עם ישראל צריכים להיות בחוץ, רק אני בכוונה עושה את זה, אז גם אני יכול לעשות את בצד השני אצל עם ישראל, לגרום להם למצב הזה. כן. ואז אומר לו, מה נשיתו את הנפקים בו? מכת הרבה אין בה התראה, ובכל זאת רמוס פה, כמו שאומר פה, לא אמר הקדוש ברוך הוא למשה באופן ברור, השם לא אמר למשה, אני אתן להם את מכת הרבה. משה הבין לבד. מאיפה הבין לבד? רבי שמשון מסופולי אומר, זה מה שכתוב, בו למילים פרעה. תחליף את המילים בו בפרעה, ב' ופ' זה ממש מתחלפים, וכל שכן אם זה ערבי, אז בכלל. וא' ועין זה גם כן משתנה. אתה תבוא את המילים בו למילי פרעה ויצא לך הרבה. נכון? וכמובן בשינוי האותיות. אבל פירוש שני, ולמן תספר באוזני בך או בבנך, אומר המדרש רבה, איזוהי מכה שאתה מספר באוזני בך או בבנך, זו מכת הרבה. למה דווקא מכת הרבה? אז יש לזה שתי הסברים. הסבר אחד שזה המכה היחידה שנשארה בכדור הארץ. מדי פעם, בפעם חס ושלום יש מכת הרבה, ולכן באים אומרים לך, כמו שהיה במצרים. אבל עוד פירוש יש בזה, גמרא במסכת שבת אומרת, בדף פ', איסור הוצאה בשבת. מה הגודל איסור הוצאה בשבת כדי שימוש? אומרת הגמרא הרבה, חגב, מה השיעור שלו? אפילו אחד. למה? שמצניעים אותו לקטן לשחק איתו. ילד קטן משחק עם חגבים. פעם היה ככה משחק אמיתי. מוציא לו את הכנפיים, לאט לאט, אתה יודע מה עושה לו. משתעשע בו. ככה היה פעם. ולכן, אז ילד קטן אוהב חגבים. אומרים לו, אם היית במצרים, היה לך הרבה חגבים בחינם. שם היה מספיק הרבה. כן? זהו מה נספר באוזני בנך. איזה דבר שמספר לבנך, זה דווקא במכת הרבה. כן. עוד פירוש בזה. עכשיו היה. אבל אחד מהם לא יושב. כולם באוויר. כמו שרבנו אמר, ארבע יאללה, אבל יותר עד סוף העולם לא יאללה. מעניין. הוא אומר, אחד מהם לא יושב. כולם באוויר. באים וטסים ויורדים. כי בסיני הם כן נמצאים. מעניין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כתוב שכמו לא יהיה. כמו לא יהיה, הרי אצל יואל, הנביא יואל אומר שהיה שם מכת הרבה. זה היה שם רק חסיל, כאן היה כל המינים, שם היה רק סוג אחד, זה חילוק אחד. זאת אומרת שיכול להיות שכן יש. זה לא כזה מופרך, כתוב שבכל העולם לא יהיה, לא רק במצרים לא יהיה. עוד פירוש יש בזה, משה רבנו ידע, קראת בספר גור אריה, מי זה? המהר"ל מפראג. שלא צריך להודיע למשה על מכת הרבה, ולמה? ידע משה לבד שזה מה שהולך לקרות. למה? כי נעשה נס. איפה נעשה נס? נעשה נס במכת ברד. שמה היה? הפשטה והשעורה נוקתה. כעשו אביב והפשטה תגיבול, והחוטה והכוסמת לא נוקו. למה? כי אפלות הנה. רש"י אומר שתי פירושים. פירוש אחד אומר, פלאי פלאות נעשו להם. למה פלאי פלאות? שלא לקו. וצריכים ללקות. אומר, למה נעשה נס? הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים לחינם. סימן שצריך לבוא מכת הרבה ושיהיה לו מה לאכול, שלא יישאר רעב. אני רוצה שמזה הבין פרעה, ככה אומר הרב גור אריה, מזה הבין פרעה שזה מה שהולך להיות. כן? זהו. זה פירוש יפה. באמת רש"י הזה צריך להבין אותו, אם כבר אנחנו מדברים. ראיתי הרבי מלובביץ' שמסביר את זה יפה. לא. ראיתי בעלים לתרופה, ראיתי. מביא ספר אחד לראות יפה, הוא אומר ככה. כאפלות הן המאוחרות. רש"י אומר שתי פירושים. מאוחרות. ועדיין היו רכות, ויכולות לעמוד בפני קשה. ואף על פי שנאמר ואת כל אסף השדה כה ברד. יש לפרש פשוטו שמקרא והעשבים המורידים בכלחם,
הראויים ללקות בברד. יוצא שזה טבעי. דבר קשה נשבר בברד, דבר רך, אז הם לא נשברים בברד. ומדרשות, האפלות פילי פלאות נעשו להם שלא לקו. זה סתירה גמורה. קודם אמרת לי זה טבע גמור שזה לא נשבר כי זה רך. אחר כך אתה אומר לי פילי פלאות. מה קורה פה? סתירה בחז"ל. מה רש"י רוצה ממני? סתירה. מה? אם זה טבעי, אז למה שיהיה פלאות? למה אתה אומר לי נעשה נס? אז יש כאן שתי חלקים אמורים. אומר מצד הברד נכון, דבר שהוא רך לא צריך שיקרה לו כלום. אבל הבעיה שהיה שם גם אש. אש מתלקחת בתוך הברד. מצד האש הם צריכים להישרף. אז אומר זה נעשה להם פילי פלאות. מצד הברד זה ככה. מצד האש מתלקחת בתוך הברד. זה ניסים. למה ניסים? כדי שיהיה מה לאכול. סבא היה אומר שתמיד, לא יודע, מכת ברד היא באה אחרי יובש גדול. אף פעם בחורף אין, מכת הרבה באה אחרי יובש גדול. אין אף פעם הרבה בחורף. הרבה בא בקיץ, בסוף הקיץ. אחרי יובש גדול מאוד הוא בא. וכאן היה נס בתוך נס, שאחרי מכת ברד בא הרבה. נס בתוך נס, הקדוש ברוך הוא עשה פה משהו מיוחד. דבר האחרון שפרעה יכול לחשוב שיבוא עכשיו יבוא הרבה. זה לא מתאים לאקלים, למערכת. זה היה חורף גם, חודש שבט, לא, היה עכשיו, טבת זה היה. חודש טבת היה מכת הרבה. מה? ככה זה, אני יודע למה, ככה זה. ככה זה עובד, פיזי. נכון? ככה זה, הן באות רק בקיץ. לא שעכשיו באו, כן. נכון? גם התימנים. כן. מעניין. ידוע שהתימנים יש להם מסורת לאכול את זה, וגם המרוקאים הקדוש מאוד יצא נגד זה. מאוד, לחם. כן. שאין לנו בזיוק מסורת בזה וזה, ואחרי אנחנו לא אוכלים את זה. יש שם חטא או כף על הבטן שלו, על החזה, וזה הסימן אם הוא כשר או לא. זה המסורת שיש לתימנים, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. כן. רגע, תן לנו לדבר, מה? ואת אותותי ששמתי עמם ידעתם כני השם. התחיל בלשון יחיד, וזמן ספר באוזני בנך ובן בנך. וסיים בלשון רבים וידעתם כי אני השם. למה התחיל בלשון יחיד או סיים בלשון רבים? אז יש בזה פירוש, פשט הדברים, ככה מביא מרי אסד. כדי להעביר מסר לילדים בחינוך, אתה צריך להיות חדור בינך לבין עצמך בעניין, ואחר כך להעביר. אבל ברגע שאתה בעצמך לא חזק בדבר, איך אתה יכול להעביר מסר? אומר, הרי שקודם כל וידעתם כי אני השם, אחר כך הוא יספר בינך. פירושו הוא בא לספר מתי? כשלפני זה וידעתם כי אני השם. זה פירוש אחד. פירוש שני, רבי שועה מבעלז, לפני שהוא נפטר, אמר את הפירוש הזה. אמר שמשה, פסח ראשון שיצאו ישראל ממצרים, לא היה מי לספר יציאת מצרים. כולם היו במצרים, כולם ראו, מה יש לספר? מה יש לך לספר? אבל הבנים של משה, היחידים היו שלא היו במצרים, והגיעו למדבר לאחר מכן, ולהם משה רבנו סיפר את הסיפור יציאת מצרים. ועם ישראל יצאו ידי חובה שומע כעונה. ולמען תספר מי משה באוזני בנך, ועם ישראל כולם ישמעו וידעתם כי אני השם. יצאו ידי חובה שומע כעונה. יש מחלוקת אם יוצאים ידי חובה בהגדה של פסח שומע כעונה, והלכה שיוצאים ידי חובה. כן. ויאמר משה, ויאמר משה ואהרון לפרעה ויאמרו אליו, כה אמר השם אל העברים, עד מתי מאנת להיענות מפניי שלחמי ויעבדוני, ועמה מחר הרבה בגבולך. וכיסה אתן הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ, ואכל את יתר הפלטה. זאת אומרת, יהיה חושך גדול, כיסה אתן הארץ, ואז לא יוכל לראות את הארץ. זה כפל לשון. אם כיסה אתן הארץ, אז לא יוכל לראות את הארץ. מה כפל לשון? הרבה יכסה אתן הארץ. ולא יוכל לראות את הארץ, מה כפל לשון?
אלא ההסבר הוא, כמו שמביא מארי אסד פה, שהרבה לא יוכל לראות את העץ. לא הבני אדם לא יאכלו את העץ, אלא הרבה. ואז מה? ואכל את יתר הפלטה, כמו סומה שלא שבע, אוכל הרבה ולא שבע. הרבה בכלל מחסל דברים, אבל באופן שהוא לא רואה, חבל על הזמן, לא יישאר באמת שום דבר. זה אומר, וכיסה את עין הארץ, ולכן הרבה לא יוכל לראות את הארץ, ולכן ואכל את יתר הפלטה, לכן הוא יוכל לאכול את הכל. כן? למעשה מה שקרה בפועל, הפסוק אומר ככה, והיה לה הרבה יוצאים והלך בכל גבול מצרים, ויכס את עין הארץ, ותחשך הארץ, ויאכל את כל עשב הארץ. אז יש פירוש במפרשים, כמו שמביא פה בעל הטורים, שכאן כתב וינח, וכאן כתוב וינח ביום השביעי, מלמד שמכת הרבה הגיעה בשבת. אומר הרחשב הצמח דוד, שמכת הרבה שמרו שבת, ולא התחילו לאכול עד שלא יצא שבת. וזה אומר הפסוק. ויכס את כן כל הארץ. אבל רק אחרי ושתחשך הארץ, אחרי רבנו תם, ויאכל את כל עשב הארץ. שמר שבת. כן? למה? כי פרעה היה נגד השבת, נכון? עם ישראל בשבת היו נחים, מדברים דברי תורה, הוא בא ביטל להם את זה. נרפים אתם נרפים, ולכן זה מה שביטל. משה רבנו תיקן להם תקנות לשבת ולעסוק בתורה בשבת. חיבר להם קונטרסים והיו לומדים בו בשבת. בא משה, פרעה אמר, אתם, בגלל שאתם בשבת יושבים מתאספים, לכן אתם ככה רוצים ללכת, מחפשים ללכת. לכן מהיום אתם לא יהיה לכם תבן ותעבדו יותר קשה וביטל להם את יום השבת. ולכן זה היה מאוד קשה למשה רבנו. למה הראיות על הזה? למה? כל העניין הזה של תקנת שבת משה תיקן להם. ככה מובא בחז"ל שמשה תיקן להם תקנות. גמרא, משה תיקן תקנות לעם ישראל. לאחד התקנות היה זה שבת, לשבת בשבת וללמוד תורה. כן. כן, זה גמרא שכישוף לא עובד בשבת, זה נכון. איפה זה היה? היה משהו פה, פסוק מפורש של זה. יש פסוק מוזר, או הכיתוב שלו מוזר. איך זה היה? פה בסוף פרשת שמות. לא זוכר, מה יהיה? מילה ממש מוזרה. יש פה מילה מוזרה שלא הייתה צריכה להיות בכלל כתובה ככה. תאספו, איך זה הפסוק? הנה. רגע. אתם לכו. רגע. תאספון. איך? הנה. לא תוסיפון לתת תבן לעם. סליחה. לא תוסיפון לתת תבן לעם. איך כותבים תוסיפון? אז כתוב תף א', צריך להיות ו', בלי כלום. כתוב תף א', זה לשון תאספון. לגרמוז למה שחז"ל אמרו, שלא יתאספו בשבת בלימודים. שלא יהיה גיבוש קהילות. אומר לא תוסיפון, לא תאספון. תקרא. זהו. ככה אמר רבי דוד מללוב, הוא אמר שהוא בטוח שהוא יעלה לשמיים, או שרבנו יגיד לו שהוא התכוון לזה שהוא כתב. כן. שאלה ידועה, מה התשובה שלך? התשובה היא שגר שמתגייר, אז הוא מברך אחר הטבילה. ואומר הרב אוירבך, פירוש יפה מאוד. אומר הרב אוירבך, הרי כתוב שבכל דור ודור יראה אדם עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. יוצא שאתה קורא את ההגדה, אחרי ההגדה אתה אדם אחר כמו לפני ההגדה, כמו גר. לכן לא תקנו ברכה. מובן? כאילו זה גדר כזה, בסדר.
השאלה ידועה של הפוסקים שואלים את השאלה הזאת. טוב. כאילו, ברכה עובר לעשייתן. הוא אומר, אם אני בגדר כזה שאני אחרי ההגדה כמו גוי לפני ההגדה, מה שהייתי יודע ביהדות ובאמונה לפני ההגדה כמו גוי. ולכן אני לא יכול לברך. מה שאני יודע אחר כך, גל ישראל. עכשיו אני חדור באמונה, יודע. הוא אומר, כל שנה מחדש צריך להגיע למצב כזה שכל פעם התחדשות. חידוש של הרבו יבח. לכן זה הסבר למה מברכים אחר כך. זה פוסקים מה שכתבו בזה, אני לא זוכר. כן. כן. על התבן. מה עוד? כן, כן, הוא אומר את זה, ככה הוא אומר. התחילו עבדי אבותינו, כאילו לראות, יראה אדם עצמו כאילו יצא ממצרים, אז הוא בגדר כזה שבהתחלה הוא כמו שהיה פעם. עכשיו כן, אבל הוא אומר שכל פעם צריך להרגיש מחדש את כל יציאת מצרים, פירושו כאילו באותו מצב, מתחילה עבדי עבודה זרה, באותו גדר. טוב. בסדר, ואז באו עבדי פרעה ואומרים לו לפרעה, למשה, ויפן ויצא מפרעה. למה הם יצאו משם? אומר המדרש רבה, ראה משה שעבדי פרעה מתלחששים עם פרעה. כמו שאומר הפסוק, עד מתי יצא לנו למוקש? ראו משה ואהרון שהם רוצים לדבר ביניהם, והם מפריעים להם, הם צריכים לדבר בשקט ובשושושו כזה, קמו ויצאו. אמרו, תגמרו את הדיון ביניכם, אנחנו נחזור בחזרה. יצאו החוצה. יש סיפור מדהים עם הרב הגדול, רבי דוד לוריה, מחבר פירוש הרד"ל על פרקי דרבי אליעזר. אילולא האדם הגדול הזה לא יצא שום ספר מהגאון מווילנה. הוא זה שהלך וחיבר את כל הספר, את כל הספרים של הגאון, הוא היה גאון בפני עצמו, וחיבר את כל ספרי הגאון והוציא אותם לאור. והוא בעל מראה הפנים על הירושלמי גם כן. והוא ממש היה גאון עצום, הרד"ל. והיה איתו סיפור, הוא היה לוחם מאוד במשכילים, בהשכלה. מה הם עשו אלה הרשעים האלה? לא טמנו ידם בצלחת. כן, כדרכם של רשעים. הלכו וזייפו את הכתב יד שלו, וכתבו דברי שטנה נגד הצאר הרוסי. באותו זמן וילנה נכבשה על ידי רוסיה. והכניסו את זה לתוך הכתבים שלו. והלכו והלשינו עליו שהבן אדם הזה חותר נגד המלך, ומדבר ומוציא כתבים ועניינים. ואז הוא נעצר, נוחרם לו הכתבים, ואז נמצא בתוך תכריך הכתבים באמת דברי נאצה והסתה נגד הצאר הרוסי. הוא נכנס למאסר בפטבורג, שם במבצר של ידזה, והיה אסור שם 105 ימים באשמה של מרידה במלכות. והבן אדם מסתבך, לך תוכיח, לך זה, אתה יודע, זה לא פשוט בכלל לצאת מסיפור כזה, זה לא פשוט. באחד המשפטים, אז ששפטו אותו, צוות השופטים התחילו לדבר ביניהם בנוגע לעניינים של החקירות והדרישות וכל מה שקורה בעניינו. אז הם דיברו בצרפתית על הידיעה כאילו הוא לא יודע צרפתית הנאשם, ואז הם מדברים בשפה שהוא לא מבין. והוא באמת היה מבין צרפתית, הוא הבין מה הם דיברו. מה הוא עשה? הוא מיד סגר את האוזניים. ונעמד בצורה שלא רוצה, כאילו הוא ניסה לא להקשיב להם. ואז השופטים צעקו עליו, תעמוד יפה, ותפסיק לעשות פה משחקים. אז הוא אמר להם, סליחה, אתם חושבים שאני לא יודע צרפתית, ואכן אתם מדברים, אבל אני באמת יודע, ואני לא רוצה לשקר עליכם, ולכן אני סותם את האוזניים בצורה מוזרה כזאת. וזה ישרות שהקסימה אותם. כל אחד היה רוצה לשמוע מה מדברים, ולדעת לפרוח את העניינים, ללמוד. אבל הוא היה ישר, והם מאוד התפעלו מזה, ואז הם החליטו לחקור את הדברים יותר לעומק, ואז את המלשינים הכניסו אותם למאסר, וחקרו אותם, והגיעו למסקנה שזה הם עשו את זה, ושלחו אותם לסיביר, והוא יצא לחירות. זה היה המפתח הגדול לחירות שלו. ושאלו אותו מאיפה הוא ידע לעשות דבר כזה. מה פתאום עשית הדבר הזה? זה לכאורה ההפך מההיגיון. היית צריך להקשיב מה הם אומרים.
הוא אמר, למדתי את זה מדברי המדרש פה, במשה ואהרון. שמשה ואהרון ראו שפרעה רוצה להתייעץ עם העבדים שלו ואנחנו מפריעים, הוא אומר, נצא החוצה, לא יקשיב למה שאתם מדברים. לא רוצים לשמוע שאני אשמע, וזה בעצם חרם רבנו גרשום, שאסור לאדם להקשיב או להסתכל במכתב של השני, אפילו שלא כתוב על זה חרם רבנו גרשום. זה איסור גמור וצריך כפרה על זה, כמו שמראה הרב חידה. לא להסתכל במקום שלא צריך. לא רוצים שתשמע? לא צריך. אל תשמע, למה אתה צריך לשמוע? כן, פירוש מה, זה סיפור מדהים, אה? לא יאומן. טוב, מה טוענים עבדי פרעה? עד מתי יהיה זה לנו למוקש? באמת, מוקש זה לא מילה. הטרם תדע כי עבדה מצרים. מצרים הייתה ארץ מוקט מבחינה כלכלית, חברתית. לא היה משפחה שלא היה שם כמה הרוגים. כל העיר, הארץ דלדלה, מה שכל מכה עשתה בהם, שמות. ממש, מי נשאר? ניצולי שואה יש שם. מה יש בארץ הזאת? מה נשאר? קצת תבואה, גם את זה עכשיו יבוא הרבה ייקח. מה תגיד, זה לא יקרה? 7 פעמים קרה הכל. מה אתה חושב שלא יקרה? מכה שמינית כבר, נכון? למה שלא יקרה? מה? זה ברור שזה הולך לקרות. אז למה אנחנו צריכים להמשיך ולהתעקש? נכון? ככה הם טוענים עבדי פרעה לפרעה. עד מתי יהיה זה לנו למוקש? ואז, ויושב את משה ואת אהרון, ואומר עליהם, לכו עבדו, מי ומי ההולכים? אמרו לו, בנערינו וזקנינו, אמר להם, לא, לכו נא גברים. חבל, ראו קרע נגד פניכם, תשאירו פה את הילדים. ויגרש אותם את פני פרעה. נשאלת השאלה, אור החיים הקדוש עומד על זה. הרי אמרת לי שהיה סיבה למה עבדי פרעה מדברים עם פרעה ככה. אתם תדע כי עבדה מצרים. מה התשובה עכשיו? בנערינו וזקנינו נלך, בגלל זה לא עבדה מצרים? מה התשובה לטענת עבדי פרעה? ארץ מצרים, אתם תדע כי עבדה מצרים? מה אתה מתכחש למצב שקורה במדינה? אתה מלך על מדינה הרוסה, הורס את המדינה אחריך, מה אתה עושה? מה התשובה? הוא מצא עוד איזה טענה עם משה, אתם הולכים עם הילדים, אז אני לא מוכן. אבל אתם תדע כי עבדה מצרים? מה זה עונה לשאלה? אתם תדע כי עבדה מצרים. מובן לשאלה? אומר האור החיים הקדוש, זוכרים אותו, כן? האור החיים הקדוש, הבבא סאלי עליו השלום, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מקפיד ללמוד אור החיים כל ערב שבת בדווקא. היה מהבוקר, קורא 2 מקו התרגום עם אור החיים. ואם הוא לא היה גומר אותו, לא היה עושה קידוש. עד 10-11 בלילה. כל עוד שהוא לא גומר את כל האור החיים על הפרשה, לא היה עושה קידוש. ככה היה דרכו. וגם בגיל זקנה מאוד, היו צריכים לשבת לידו ולהקריא לו ולהגיד את כל האור החיים. הוא צריך לשמוע את האור החיים. בלי זה אין קידוש. היום ההילולה שלו, זכותו יגן עלינו. שלמה, היית אצלו? 32 שנה, מי יאמין, אה? הזמן עף. כמה? מה פתאום? בנתיבות? אור החיים. כן. וזהו? מה אתה אומר? זה סיפור מדהים מה שאתה מספר לי, נכון? סיפור מאוד מעניין. לכאורה כיפה זה שום דבר. מה ההבדל בין כיפה סרוגה לכיפה שחורה? לפי ההלכה כיפה סרוגה זה כשר. והמצנפת של הכהן גדול היה כיפה סרוגה. אין. אז מה העניין של הכיפה? מה שמעניין את בבא סאלי, כיפה, באמת? אז אני מספר לכם סיפור שאבא שלי מאוד התפעל ממנו, גם התפלא והתפעל ממנו. זה היה עם אחד קוראים לו שמואל גולן, שיהיה בריא. הוא היה לובש כיפה סרוגה, והוא האדם ירא שמיים בתכלית, שומר קלה כבחמורה. היה לו גידול בראש, והיה צריך לעבור ניתוח,
אבא שלח אותו, לך תקבל ברכה ממי? מהרב מנצור בן שמעון. כן, החכם מנצור. הלך אליו, אז הוא אומר לו, למה אתה לובש כיפה סרוגה? תלבש כיפה שחורה והניתוח יצליח. וזה גם פלא, אבא התפלא, כאילו, מה הקטע? מה הרעיון? נכון? זה מה, זה עבירה? יש איזה חומרה כזאת לא ללבוש כיפה סרוגה? לא שמענו. אבל הם רצו משהו אחר לגמרי. אבא מאוד התפלא מזה. הם רצו משהו אחר. הם רצו שהבן אדם יחנך את הבנים שלו בדרך מסוימת. ברגע שאתה לובש כיפה סרוגה, אתה לא מקובל בכל מיני חברות, לצערנו זה המצב ואי אפשר לשנות אותו, אתה לא מקובל בכל מיני חברות, אתה לא יכול לחנך ילדים במקום חרדי. וזה מה שהם רצו. שהקו שלו יהיה חרדי, שהוא יוכל להתחתן איתם, שיוכל לחנך ילדים במקום כזה. לא שבאמת יש הבדל בין כיפה סרוגה לכיפה שחורה. וזה מה שבבא סאלי רצה משלמה, שהוא ישים את הילד שלו בתלמוד תורה ויצא תלמיד חכם גדול כמו שקרה בסוף. הבנת עכשיו? שריך. גם. אתה אומר. פלא פלאות. זה צדיקים, זה משהו מיוחד. כן. שכדאי ללכת בכיפה שחורה, לשנות מסרוגה, שרואים עוד אחד מתחזק, גם אני צריך לחזק. פרסום מניסה. כן. לא, זה דבר חשוב. זה נראה דבר שמה בכך? זה דברים שמה בכך, אבל היום צריך להיות מציאותי בשטח, שהחיצוניות קובעת. החיצוניות היא אפס, והיא גם שקר, אבל יש בזה חשיבות היום. אבא היה דוגל, אני זוכר טוב, שאפילו בעלי בתים, אנשים עובדים, שילכו עם חליפה וכובע. אם הוא שואל אותך, ללכת ביום חול עם חליפה וכובע, היה אומר, ודאי שכן. לא רק בשבת. למה? בשביל התדמית, בשביל גם שיקבלו את הילדים שלך תלמוד תורה. וכדומה. הוא גם היה אומר שמותר לשקר, זה עוד דבר, זה ידוע, כן? הוא היה אומר, תיקח מחבר שלך, תיקח ממישהו חליפה וכובע, לך תלמוד תורה, תרשום את הילד שלך. שיחשבו שאתה הולך עם חליפה וכובע. הוא היה מתיר לשקר גם כן. כן. משפיע. תראה, כל גילים שלו, אבל לילד קטן, שאנו נותנים לילד בר מצווה, חליפה וכובע, זה מחייב שהוא כבר לא יכול לרדוף אחרי חתול או משהו עכשיו. זה כבר מחייב אותו. בסדר. טוב. צריך לדעת להשתמש בכל הכלים לעבודת השם. השם יעזור. אבל חס ושלום לחשוב שזה עושה משהו. ממש. חיצוניות זה ממש משהו אחר לגמרי. הוא היה גר באיזה מקום, הרב בבא סאלי, ובגלל שדיברו שם, היה מחלוקת והם דיברו נגד החסידים, משהו, הוא עזב את העיר. הוא אמר, מקום שמדברים. אמר, מקום שמדברים ככה, אסור לגור במקום הזה, עזב את המקום. אלה פלאות. כן. טוב, בוא נחזור לעניינים שלנו. אור החיים הקדוש אומר, מה קרה כאן לפרעה? הרי עבדי פרעה טענו לו, הטרם תדע כעבדי מצרים. אומר אור החיים, אנחנו צריכים להבין דבר אחד קצת יותר עמוק, מה זה שכתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא יקשה את לב פרעה. אנחנו שומעים, מבינים, אבל צריך להבין מה עובר עליו בראש. מה הוא מכר לעם שלו? מה? אני בכל זאת איתן בדעתי, למרות המכה, למרות האסונות, אני ממשיך בכיוון שלי. צריך למכור משהו לאנשים. זה מזכיר לי את אותו האיש, רבין, שהיה רציחות, הריגות, אחרי הסכמי השלום שלו. היה אומר, קורבנות השלום, עד שהוא נהיה קורבן, וזהו, הכל יסתדר. זה שם מרחם. זה, אני יודע איך לקרוא לזה? זה מה שאתה רוצה. אני אומר את המשיח עכשיו. טוב, בקיצור, מה פרעה מכר לעם ישראל, לאומה שלו? מה?
הקשה את ליבו. טוב, מה אתה מוכר לעם? תגיד משהו, מה יש לך להגיד? נאום לעם, מה יש לך להגיד? הכל מכה ומכה. אנחנו נמשיך, נהיה איתנים, נהיה חזקים, מה, עד כמה? אלא כאן היה טענה חזקה של פרעה. לא רק שהמכות לא שברו אותו, אלא עוד חיזקו אותו. וכפי שאומר הבני יששכר, כמה ראינו את זה שבוע שעבר, כבד לב פרעה. כבד כמה שאתה מבשל אותו יותר, נהיה יותר קשה. לא רק שהמכות לא ריככו אותו, עוד הם חיזקו אותו בדעה שלו. למה? היה כאן טענה חזקה מאוד לפרעה, שאלה גדולה ועצומה, למה הקדוש ברוך הוא בכלל צריך רשות מפרעה? מישהו הפריע לו? שיקח אותם. מישהו אמר לו לא? מישהו יכול להגיד לקדוש ברוך הוא לא? למה הוא צריך בכלל רשות מפרעה להוציא את ישראל במצרים? ממה שהוא מבקש רשות, זה מראה הפוך על הפוך, שהעוצמה של פרעה היא כל כך עליונה, שאפילו הכוח על בעולם האלוקים של היהודים זקוק לאישור שלו. אז זה מחזק את העוצמה האדירה שלו שהוא טען מאז ותמיד, לי אורי ואני עשיתיני ישוע אלוהיו. זה רק חיזק את המעמד שלו. הוא אומר לכל העם, הוא יכול לשלוח לנו מכות, הוא יכול לשלוח דם צפרדע וקינים ולהביא לפה הרוב, אבל לשנות את העובדה שלקחת את היהודים בלי רשות שלי הוא לא יכול. סימן שאני הכוח העליון יותר, חס ושלום. הוא לא רק שהוא לא נשבר מהסיפור, עוד הוא חיזק את המעמד שלו. הוא הלך והתחזק. אומרים כולם, אם באמת הקדוש ברוך הוא כזה גדול, למה הוא לא מוציא את ישראל ממצרים? מה זה מה שקורה פה? זה טענה שמחזקת מאוד את פרעה, וזה מה שהם נתפסו עליו. טענה חזקה מאוד, ואין עליה תשובה לכאורה בשלב זה. עכשיו, באו עבדי פרעה לפרעה ואמרו לו, תשמע, אנחנו יותר מדי חכמים. וזה הבעיה שלנו. הם ביקשו משהו מאוד פשוט, ואנחנו חשדנו בקשרים. הם ביקשו 3 ימים לעבוד את השם ולחזור הביתה. אתה אמרת, תודה, מי יוצא מעבד שבורח 3 ימים הוא יחזור? נראה לך שהם הולכים רק 3 ימים? סבתא, הם בורחים, נכון? ככה משה פרעה הבין. ואם הם בורחים, נשאלת השאלה, מי מפריע להם? אם הקדוש ברוך הוא גדול, בבקשה, שיעשה מה שהוא רוצה, כמו שהוא עשה בסוף. אז למה באמת צריך את האישור שלי? כן? זה הטענה. אבל באים בעבדי פרעה ואומרים לו, אדוני, אנחנו טעינו בכתובת. באמת הם רוצים לעבוד את השם רק 3 ימים. חשדנו בקשרים. הם ממש תמימים, מבקשים לך 3 ימים. ואם הם מבקשים רק 3 ימים ורוצים לחזור בחזרה, הם צריכים לנהל איתך משא ומתן, כי הם רוצים לחזור. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין להוציא אותם ממצרים, הקדוש ברוך הוא מעוניין שתתקיים בהם הפסוק 430 שנה, הם עבדו רק 210, 86, מה שלא יהיה. אתה עוד צריך להמשיך את השעבוד, הוא רוצה לנהל איתך משא ומתן, כי אתה הבן אדם שהוא זקוק איתך המשך שיתוף פעולה. אז מה אתה רוצה, שהוא יוציא אותם בלי רשות? אז איך יחזיר אותם? מה הוא עושה? הוא חייב לנהל איתך משא ומתן. וזה מה שאמרו עבדי פרעה. עד מתי זה לנו למוקש? למה? שלח את האנשים ויעבדו את השם אלוהיהם. הם לא בורחים. אנחנו חושדים בהם שהם בורחים, ואז אתה שואל שאלות, למה הקדוש ברוך הוא לא מוציא אותם לבד? אבל אם הם הולכים רק לעבוד את השם אלוהיהם, זה מובן למה הם לא יוצאים לבד. כי הם רוצים לחזור בחזרה. הקדוש ברוך הוא הקופנים רוצה שתמשיך להשתעבד בהם. זה טענה חזקה שטענו עבדי פרעה לפרעה. וזה פורך את הטענה שלו. ואז אמר להם פרעה, בוא נבדוק. ובדקו וראו שהם באמת מתכוננים לברוח ולא לחזור. למה? הם לוקחים תינוקות. מה אתה לוקח תינוקות? מה יש לך לעשות איתם? הם רק מפריעים. אלא מה? זה בריחה. אם זה בריחה, חוזרת השאלה הראשונה. למה הקדוש ברוך הוא צריך את האישור של פרעה? בשביל מה? אם הוא צריך את האישור, סימן שפרעה הוא הכוח העליון חס ושלום. ואנחנו נמשיך בצדק דרכנו. כן? זה הסבר מדהים של האור החיים הקדוש. כן. אחר כך, משה ככה היה, בא הרבה כל ארץ מצרים, במכת הרבה וגם במכת צפרדע כתוב, וינח בכל גבול מצרים. ללמדך שהיה מחלוקת גדולה בין כוש למצרים, על חלת קרקע למי זה שייך, ובמכת צפרדע הצפרדים לא הגיעו לשם, וזהו וינח כל גבול מצרים, לרעת מצרים היה. מה עשו המצרים? אחר כך במכת הרבה עוד הפעם כתוב, שמה? וינח בכל גבול מצרים. למה? אלא בגלל שזה היה אחרי מכת ברד.
ובמכת ברד כתוב בספר תהילים. מה כתוב שם על מכת ברד? הודו להשם כי טוב. איך כתוב שם? אמר ויבוא הרוב כי נמחק גבולם, שרץ עצם צפרדעים וחדרי מלכיהם. וישבר עץ גבולם. יפה. מכת ברד שבר את כל העצים. פעם הגמרא אומרת היו עושים גבול מעצים. הגמרא אומרת חצב זה עשב שהיו נוטעים אותו והוא היה מגלה את הגבול. למה? יש לו שורשים ישרים והוא עושה גבולות, ובזה הנחיל יהושע את הארץ. היו נוטעים חצבים בגבול וזה מתחם גבולות. עכשיו ברגע שהיה מכת ברד, מכת צפרדע, עשו גבול. איך עושים גבול עם עצים? נטעו עצים, איפה הגיע הצפרדעים? אחר כך במכת ברד כל העצים נשברו, לא היה זכר מזה, חזרה המחלוקת עד איפה היו הצפרדעים. טענו מצרים שזה היה יותר רחוק. בא הקדוש ברוך הוא הביא עוד הפעם מכת הרבה, והיה בכל גבול מצרים. עוד הפעם לתחם לי, להגיד שידעו עד איפה זה היה. ושיקנו אותם בחנמה. נו? לא, אחר כך, לא. ושבר עץ גבולם. זה הפסוק. ושבר עץ גבולם, נכון? המילים האלה מראים ששבר את העץ של הגבולות. עכשיו גם במכת... המלחמות ביניהם כל הזמן, הרבה חתך להם את העץ. כן, כן. וזה מה שכתוב גם כן במכת הרבה, וגם במכת צפרדע, עוד דבר שיש פה מכנה משותף. עשה מעלי רק את המוות הזה. יש במפרשים פה, אולי זה מדרש אפילו, שיחד איתם הגיעו גם כן נחשים, ולכן זה היה מוות. כן. אחר כך אומר, גם עוד דבר שהיה פה מכנה משותף. מי אומר? בעל הטורים. אומר שבהרבה היה, גם. מלמד, יפה. ארוחה אומר את זה. בעשר צבעים, עלינו חסמד, על צדעים, ועם הרבה באו נחשים, והיו ממיתים בהם. מה זה? כן. 10 יסר. יפה מאוד. אני אמרתי על זה ויעשר מעלות הנחש. ויעשר, ועד מה שתהיה פעם חג. פעם חג בגידלתי ה-131, זה סמך בן מלא, שיבוא ויקח את כל שונאי ישראל. אמן. יפה. עכשיו עוד דבר היה מעניין במכת צפרדע והרבה, שזה לא מילא את הארץ מהיאור או מאיזה כיוון שהם הגיעו, הם היו באים לבית פרעה, ומבית פרעה היה מוקד המבצעים, מטה המבצעים, והיו מתפרסים לכל הארץ. למה? כמו שכתוב, בו התחיל הגזרה, בו התחילה הפורענות. כן? ככה זה היה. אז זה נס, כי זה לא בדרך הטבע ככה למלות את הארץ. בסדר. עכשיו אומר פה ארוחה, על שייך הקדוש לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. מה זה הרבה אחד? ללמדך שהם עשו מזה חמוצים. ורצו שזה יישאר. ולא נשאר הרבה אחד, היה תחיית המתים. וגם כל החמוצים התעופפו ולא נשאר לו אף אחד. כן. וזה אומר רק את המוות הזה, רק בא למעט, אומר השייך. רק את המתים תיקח, את המוות, את החיים תיקח, לא את המתים. אומר לו לא. אם הולכים, שום זכר לא יהיה. וגם במכת הרוב, מכת הרוב לא נשאר להם גוויות, שלא ייהנו מהגוויות, שלא ייהנו מהעורות. והוא, כל כך הרבה חיות עם עורות, היו יכולים להציף את העולם במסחר, תעשר מזה. לא ישאיר להם, רק את הצפרדעים ישאיר להם. חומרים, בטבעש הארץ. כן. אז אומר, ואז... וזהו, ואז אומר במשה נושן, תהיה ידך לשמיים חושך על עץ מצרים, וימש חושך שהביא הקדוש ברוך הוא עליהם. למה הביא עליהם? במכת חושך דווקא שואלים, למה דווקא? אז יש תירוץ, ככה שואל רבי עובדיה מברטנורה, שמעתי תירוץ יפה, אומר כל העניין הוא של המכות הוא וידעתם כי אני השם. במכת חושך לא ראו, חושך לא רואים. אז מה המעלה במכה שלא רואים? כל העניין הזה לראות וידעתם כי אני השם. דרך הרמוז. עכשיו, במכת חושך עוד, למה הביא חושך עליהם? המדרש אומר לי, שכחתי הרבה פה, טוב. מה זה? מה זה? כל המכות הביא
כן. בגלל שהם כבשו על זה, הגויים לא יודעים את הדברים האלה, הם יקבלו מכה, הם יחזרו לסורם. אלא לחזק את ברור, ברור. בשביל עם ישראל הכל. ברור. טוב, אז אם כן, חושך, אומר המדרש, שלח חושך ויחשיך ולא אמר דברו. רבותינו אמרו, על שלא קיבלו במראות דברו של הקדוש ברוך הוא עליהם. מי לא קיבלו? המצרים. דבר אחר, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, המצרים ראויים לקות בחושך או לא? מיד הסכימו כולם כאחת ולא אמרו את דברו. וזה אומר, חושך למה הביא עליהם? אומר המדרש אחר כך, למה הביא חושך עליהם? לפי שאין מפניו משוא פנים, והוא חוקר ליבות ובוחן כליות. לפי שהיו פושעי ישראל, שהיו להם פטרונים מן המצרים, והיה להם שם עושר וכבוד ולא היו רוצים לצאת. אתם שומעים? יהודים הגיעו שם למשרות בחירות. זה לא ככה כמו שמספרים לגמרי, היו יהודים שדילגו והגיעו למשרות בחירות כמו קורח, שהיה אחראי על אוצרות של פרעה. נכון? אמר הקדוש ברוך הוא, אם אביא עליהם מכה בפרהסיה וימותו, יאמרו המצריים, כשם שעבר עלינו, כך עבר עליהם. לפיכך הביא על המצרים חושך 3 ימים, שיהיו קוברים את מתיהם, ולא יראו אותם שונאים. כן? שאת השאלה, למה המדרש שואל אותי חושך, למה הביא עליהם? מתי שואל אותו את השאלה הזאת? אחרי שהוא אמר שהוא התייעץ עם המלאכים. הוא התייעץ קודם כל עם המלאכים להביא חושך או לא, אחר כך הוא מדרש חושך למה הביא עליהם. ההסבר הוא ככה. בדיני נפשות קיימה לן, שאם כולם אומרים חייב, אז הוא פטור, נכון? צריך שהצלת. אם אחד מהסנהדרין פוטר, אז הוא חייב מיתה. אבל אם כולם מחייבים, פטור. כאן מכת חושך זה מכת מוות למצריים. נכון? אם זה מכת מוות, מתייעץ עם המלאכים, כולם מחייבים. אם כולם מחייבים, זה מסבך את המערכת. אי אפשר לחייב, פטור. מה עושים? זה אומר המדרש, חושך למה הביא עליהם? אז התירוץ הוא ככה. אסמע כותב שכל מה שאומרים שאם כולם מחייבים בחיוב, אם כולם מחייבים פטור, כל זה מאותו סיבה. אבל אם זה משתי נימוקים, חלק מהסנהדרין מבינים שהוא חייב מיתה בגלל נימוק אחד, וחלק מבינים שהוא חייב מיתה בגלל נימוק אחר, הוא חייב מיתה. אפילו שכולם מחייבים. למה? כי כל אחד טוען שהנימוק השני הוא לא נכון, הוא פטור מצד זה. רק הוא חייב מצד אחר, אז יש פה והצלת. אפילו שבמסקנה הסופית כולם מחייבים, היות שזה משתי נימוקים, אז זה נחשב שיש פה הצלה ואפשר להרוג אותו. חידוש גדול. אומר גם פה במכת חושך זה היה ככה. למה הביא חושך עליהם? אומר כמה סיבות היה. אחד בשביל, שלקבור את הרשעים. אחד בשביל שעלה אישה משכנתה. והמצא חן העם בני מצרים. למה מצאו חן ביניהם? היו חיטטו בבתים ולא לקחו. מצאו חן ביניהם. הוא קנה את האמינות שלהם. ולכן 2 סיבות יש למכת חושך. אם יש 2 סיבות, אז זה לא נחשב שכולם מחייבים, ולכן אפשר לתת להם מכת חושך. כן. בהתראה כן, בהתראה, אבל שאתה מחייב אותו בדיון, למה אתה מחייב אותו? אז זה מחלוקת, כי לפעמים יש 2 צדדים, צד כזה, צד כזה, כולם מחייבים אבל לא מאותו נימוק. הוא ברור שהוא עבר התראה, כן, אין דבר כזה להיהרג בלי עדים והתראה, כן. רק 80%? הם התרגלו... נכון, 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 נכון. מספיק, מה אתה רוצה? מה זה מספיק? כי הם לא רצו לצאת. היה להם טוב. לא היה להם טוב? לא. תדע לך כלל, אני דיברתי עם בן אדם שהיה לו, הוא גר בחוץ לארץ, בדרום אמריקה, והיה לו עבדים, ממש, כושים, אינדיאנים. אומר, עבד, הוא נולד עבד. הם לא רוצים להיות בני חורין אפילו, הם לא מודעים לזה אפילו, הם אוהבים את האדון שלהם, עובדים בשבילו, רק בשביל לאכול בגד ללבוש, ומנשקים אותו ואוהבים אותו, כי הוא החיות שלהם. ונולד ילד קטן אצלהם, כן, נולד ילד, זה עבד שנולד נוסף למערכת, והם מגדלים אותו ככה בחינוך כזה, והנה האדון שלנו, הוא הצלת החיים שלנו, הוא נותן לנו לאכול לשתות בחינם, בלי הוא אנחנו יכולים למות ברעב,
הם שמחים להיות עבדים. הוא אומר, אתה לא יכול להבין את זה, אבל הם ככה גודלים. כאילו, זה היה החיות שלהם. הם לא רוצים להיות בני חורין, והם שמחים להיות עבדים, ומודים כל רגע ורגע שהם יש להם איזה אדון שהם עבדים שלו. וככה הוא נולד. עם ישראל, אל תשכח ש86 שנה היה קושי השעבוד. זה הרבה שנים. אדם נולד לתוך השעבוד. ככה נולדים, ככה חיים. נותנים לך אוכל ומים, נותנים לך לאכול ולשתות, בגדים ובתים, כי יקרא לזה לא משנה מה, אשל על חשבון המדינה. זה כמו קיבוץ. אתה עובד בשביל המדינה, וכל צורכך על חשבון המדינה. הם ראו בזה כיעד, הם התרגלו לזה כבר. ועד שמובא באבן עזרא, שזה אחד הסיבות שבשבוע הבא, למה הקדוש ברוך הוא לא הכניס אותם לארץ מיד, אומר הם היו עם שפל ולא ראוי להילחם. לא היה להם את העוצמה הזאת להילחם, כוחות נפש. הם היו עם של עבדים. היה צריך להחליף את העם, כאילו דור חדש שיוולד בני חורין. זה כמו היום שהרבה אנשים אוהבים להיות שכירים ולא עצמאיים. תגיד לו, מה לא תיתן לו שיהיה עצמאי? הוא לא רוצה, הוא אומר, לא רוצה להיות שכיר. שראש שקט תקרא לזה, נכון? מצד שני... במקרה הזה צודקים, כי במדינה מי שעצמאי הוא מסכן גדול. טוב. כי אתה שכיר, אז אתה אמרת ככה. מי שעצמאי יגיד לך, בחיים אני לא אהיה שכיר, מה אני... מחכה לשקוט על שמריי, אני מחכה להיות אותו דבר? מה אני מחכה? כן! כן. נגיד מה שאתה רוצה, זה המצב, זהו זה. הלאה. יבוא משיח ואנחנו נהיה עבדים שלו, בעזרת השם. בסדר? אז אם אנחנו מסודרים, אז זה הסבר אחד, למה המדרש רבה אומר ככה. זה הסבר אחד. הסבר שני יש בספר לחם העוני, אגדה של פסח לחם העוני, הוא אומר פירוש יפה ככה. הוא אומר, יש ספר כהונת עולם, שהוא אומר, על פי דברי המשנה למלך, אומר שהרכוש גדול, למה עם ישראל יצאו ברכוש גדול? מדין חבלה. הם הרי חבלו בעם ישראל, השתעבדו בהם וחבדו בהם. כן? עכשיו יש לנו דין שבחוץ לארץ לא גובים דיני כנסות, רק בארץ ישראל. בחבלה, כדי לגבות מחיר חבלה, שזה רכוש גדול, זקוקים לדין בית דין בארץ ישראל, סמוכים. איך אפשר בחוץ לארץ? כן? בכל שמשפט כתוב, אדם שחבל בחברו, אין מגבים דיינים שאינם סמוכים בארץ ישראל, נזק, צער ופגם ובושת וכופר, אלא רק שבט וריפוי. אדם הזיק את חברו, הוא חייב לשלם הוצאות קופת חולים, הוצאות ריפוי. חוץ מזה, שום דבר. כל השאר זה בגדר של חייב בדיני שמיים, חייב בדיני שמיים, לא גובים את זה בשלב זה. מה? רק בבית משפט, וזה בעיה בבית משפט לגבות את זה. לפי דין תורה אסור. חוץ אבא כתב, ככה, חידוש יפה, אם יש חברת ביטוח מותר, למה? אסור לגנוב חברת ביטוח, חס ושלום. אז למה מותר לגבות מחברת ביטוח? כי זה הביטוח, על זה הם חתמו. הביטוח מאפשר לך, מה זה ביטוח? שילמתי, עשו איתי חוזה. מה החוזה אומר? שאם קורה כך וכך, הם משלמים לי שבט, בושת וזה. זה הביטוח, שילמתי, זכותי לקבל את זה. נכון שלפי דין תורה אין מקום לתביעה כזאת, אבל ברגע שזה הביטוח, זה התנאים ביני בינך, זה התנאים שתשלם לי, אז מה הבעיה? לכן מותר לקחת מחברת ביטוח את התנאים שהם נותנים. אבל עליו הכי לא. אבל זה קורה הרבה בבית משפט. אתה הולך לבית משפט, אתה יוצא זכאי, ואתה מקבל דמי עוגמת נפש, ומה לא, ואסור לקחת את הכסף הזה. אסור, בטח שאסור. כי מדין תורה אתה לא יכול לקבל דמי עוגמת נפש, אז מה אתה מקבל פה? ומה עם הסבל? בהלכה אין סבל. בהלכה יש סבל וזה דיני שמיים. יש מי שרצה לומר שזה נקרא כמו שהוא תפס. בית משפט היום זה קרא תפס, ויכול לעשות את זה. אני לא חושב שהוא צודק, הבעיה נגד זה. זה היתר של האנשים שמתירים לעצמם ללכת לבית משפט. תפס, אם תפסתי, אדם עשה לי נזק,
ותפסתי לו, גנבתי לו, כאילו לקחתי את הנזק, לקחתי. אבל תפסת, כי הוא חייב לך בדיני שמיים. אם תפס, לא מוציאים מידו, כי הוא חייב לו באמת בדיני שמיים. אז הם אומרים היום בית משפט זה כמו תפיסה כזה, תפסתי. לא יודע. השם ירחם, יזכה אותנו לא ללכת למקום הזה כל ימי חיינו. שלא נזדקק להם. מקור הרשע של כדור הארץ. מה? אם מישהו מרביץ למישהו, לא מספיק שהממשלה, החוק מחליש אותו, וגם נותן לו פיצוי. כן? לא היה דבר כזה פעם. פעם לא, משהו חדש. מי ייתן פיצוי? המדינה? פיצוי בממשלה, קופת חולים, הכל. נו, כן. אבל פיצוי, מי צריך לתת פיצוי? חייבים אותו. את מי? המכה. זה מכה. זה אסור לפי ההלכה. אז למה אסור? לא דנים דיני קנסות פה. זה קנס. פיצוי זה קנס. פיצוי במילים אחרות זה קנס. אין דיני קנסות. אדם לא הולך לעבודה כמה ימים. אני מודה לך שזה קיים בתורה, זה כתוב בתורה הדברים האלה. רק שיפתו היתר אפו ירפא, כל מה שהוא לא עבד צריך לשלם לו. כל זה רק בארץ ישראל ורק בבית דין סמוכים. אין לנו את זה היום. זה התורה אומרת את הטענות האלה, זה טענות שהן נכונות, אבל כדי לדון דיני קנסות צריך שיהיה בית דין סמוכים בארץ ישראל ואין לנו דבר כזה. זהו. אין מה לעשות, אין. זה קשה, מה נעשה? אדם עשו לך בושות. נכון? יש פה בעיה? צריך משיח. הדברים האלה מסכנים, מה קרה? שהרגו את המוחדר הזה, את הכלב הזה. הם רוצים מאסר עולם על הקטינים, ולא רק זה, נתנו להם קנס כספי גדול מאוד לתת למשפחה. ובשחרור מחבלים הם לא ישתחררו, אל תדאג. זה ערב רב. נו, אנחנו מכירים אותם מהיום. שטויות. ככה? מה זה למען יראו ויראו? כל שטויות. זה מדינה מרושעת. כן. כן. כן, שיחכה כמה ימים. שלא צריך לפגוע בערבים בארצות הברית. כן, אין בעיה. כי הוא הראשון. אלא לא משנה, הקדוש ברוך הוא מסבב את העולם בצורה הכי יפה ונכונה, והכל תראו איך זה קורה, הכל הפוך על הפוך. בשביל הקדוש ברוך הוא זה סרט שאתה לא מאמין איך זה קורה, הכל קורה הפוך על הפוך והפאזל מושלם. כן. בסדר, בוא נמשיך. תירוץ שני, למה היה צריך לשאול אותם רשות? אמרנו שכל דין של רכוש גדול זה מדין חבלה. אמרנו חבלה, חובל בחברו, לא יכול לקבל נזק. למה? בגלל שזה דיני קנסות ולא גובים בחוץ לארץ. וזה שואל המדרש, חושך למה הביא עליהם? במכת חושך עם ישראל קיבלו את הרכוש גדול, בזכות מכת חושך. למה הביא עליהם? איך מותר לנו לקבל כסף? אומר, זה בגלל שהתייעץ עם המלאכים. המלאכים נקראים זין טובי העיר. עם התייעצות עם זין טובי העיר, מותר לגבות דיני קנסות גם כן. אז אם כן, המלאכים נקראים זין טובי העיר, 7 טובי העיר של העולם, והם הסכימו, והייתה הסכמה חד פעמית שהפעם אפשר לדון דיני קנסות פה במצרים. בסדר. עוד יש לנו פה במכת חושך. אומר שהיה 2 סוגי עונשים במכת חושך. 1 3 ימים, רק לא ראוי שתחיו. ואחד לא קמו איש מתחתיו 3 ימים. למה? אומר אלשיך לא סתם, אלא היה 2 סיבות לחושך. 1 בשביל לקבור את הרשעים, מספיק שהם לא יראו מה אנחנו עושים. אז יש 3 ימים. 3 ימים אחרים כדי לחטט להם בבתים, צריך שהוא לא יזוז. לכן היה חושך בצורה כזאת שהם לא זזו. כן, לא סתם הקדוש ברוך הוא אומר. אומר רבנו אפרים על התורה, הוא היה לפני 900 שנה, לא ראוי שאת אחיו וכובס על האור במושבותם. אומר, האור ששימש לישראל ב3 ימי אפלה, מאיר להם לא רק ביום, כי אם גם בלילה. הלילה גם היה מאיר. היה משהו מיוחד בחושך הזה. שבלילה, עם ישראל היה להם תאורה, אור במושבותם, זה אור הגנוז. ולכל בני ישראל היה שפי תיבות לילה. במכה זו שימשה בהם בחודש אדר, ולכן אור גימטריה באדר. ולכן כתיב במפלת המן ליהודים, הייתה אורה.
אומר רבנו אפרים, מה זה? הייתה? מכת חושך בחודש אדר היה אור. ואור במושבותם למשך כל הדורות. חודש אדר זה חודש של אורות וישועות. מי שיש לו דין עם גוי, שיקח אותו לחודש אדר. כן. מה? כן. השנה, שנה מעוברת, זה רווח הגדול. כן. בעזרת השם. ואומר... וזהו, עכשיו במכת חושך אומר לו משה, ואומר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, וגם הקננו אליך עמנו, לא תשאר פרסה. ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם עד בואנו שמה. מה פירוש? הפירוש הפשוט הוא ככה. משה רבנו אומר לפרעה, תראה, אתה גם צריך להביא לנו זבחים ועולות. עד עכשיו לא ביקשתי, מהיום אני מבקש. ולמה? אומר, כי עד עכשיו לא היינו צריכים כל כך להודות לקדוש ברוך הוא. אבל אחרי כל כך הרבה טובות שהוא עשה לנו, וכל כך אחרי הרבה מכות כאלה, כבר מכה שמינית, תשיעית, והקדוש ברוך הוא כל כך משקיע בנו כביכול. אז אנחנו צריכים עכשיו להחזיר לו טובה, תמורת כל מכה, עוד איזה כמה קורבנות, ואין לנו מספיק כבר צאן. אז אנחנו מבקשים סיוע, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. ואנחנו לא נדע מה נעבוד על השם עד בואנו שמה. אנחנו עוד לא יודעים כמה עוד מכות תקבל, כי כל מכה ומכה מחייבת תוספת עוד בהמות. אנחנו לא יודעים לקראת מה אנחנו הולכים. אנחנו זקוקים לסיוע בבהמות. וכמה שאתה מתעכב, תצטרך לסייע יותר בבהמות. כן? זה פירוש פשוט. יש באמת טענה למה זה לא יתקיים. גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. האם זה יתקיים או זה לא יתקיים? לא שמענו שפרעה נתן להם משהו. לא שמענו. למה זה לא יתקיים? זה לא יתקיים. פרעה נתן להם בהמות? פרעה חימש את כל החיילים שלו בזהב וכסף. כסף וזהב היה לנו. אבל זבחים ועולות. לא שמענו שפרעה, לא יתקיים הפסוק הזה. גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. לא, זה לא יתקיים. היה צריך להיות משהו. כל דבר כתוב בתורה, התורה מספרת לי הרבה פרטים פה. נו. אז יש בזה שתי פירושים. שאני יודע. יש פירוש הפשוט הוא, כמו שאומר בספר מרי אסד. אומר, לב נשבר, נבחר להשם מזבח, הפסוק אומר. ביציאת מצרים, בקריאת ים סוף, כתוב, פרעה הקריב. אומרים חז"ל, מה זה הקריב? שאלה ואש בשמיים. עם ישראל, על ידי זה שפרעה רדף אחריהם, הכניס אותם למצוקה אמיתית. עד עכשיו זה היה נחמד, מאוד היה יפה כל המכות. אבל זה לא החזיר בתשובה את עם ישראל. לא חזרו בתשובה. נחמד, דם, צורדיה, קינים, משחקים עם הגויים ככה, מתעללים בהם. התעללתי במצרים, אומר רש"י, שיחקתי במצרים. היה פה משחק, ממש צחוק. אבל עדיין לא חזרו בתשובה. מה גרם לעם ישראל לחזור בתשובה? ברגע שהם היו במצוקה, היו סגורים. בקאי, פרעה הקריב את ישראל בשמיים. אומר, וזה גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. הרי לב נשבר וחזרה בתשובה זה הרבה יותר טוב מקורבנות. נבחר להשם מזבח. אתה תזכה אותנו לחזור בתשובה, במילים אחרות. מה זה זבחים ועולות? חזרה בתשובה, התקרבות להשם. אומר, אתה תגרום את זה. מה זה? פרעה הקריב את ישראל אבינו מהשמיים. ככה מפרש מרי אסד, פירוש אחד. אבל למה באמת הוא לא הביא להם בהמות פיזית? המהרי"ל דיסקין אומר, ככה הוא כתוב בהגדה של פסח, המהרי"ל דיסקין, אומר בגלל שכתוב במדרש שמכת שכין לא עזבה אותם, וכי כתוב שהשכין היה באדם ובבהמה, ואם כן הבהמות היו בעלי מומים, ולא יכלו לקחת את הבהמות האלה לקורבנות. אם הוא נותן את זה ליהודי, אז מבטל אותו. זה אולי עוד אפשר לומר. וגם, אני לא זוכר בדיוק, אם דבר שיש בו רוח חיים אפשר לעשות אותו קורבן, בהמה.
שהשתחוו לה, אני אוכל את הקורבן? נאבד אסור, גם באמר שיש לו רוח חיים? לא זוכר, יכול להיות. אבל בזה שהם נותנים את זה ליהודים זה ביטול כנראה. זה הגדר. מה? כן, מה התשובה? אתה. בסדר. עכשיו עוד ממשיך ואומר, לא אוסיף לראות פניך, ואומר משה כן דיברת, לא אוסיף עוד לראות פניך. כן, ואומר עוד נגע אחד, דברנה באוזני העם, בבקשה ממך, כדי שלא יאמר אותו צדיק, ועבדום ועינו אותם, קיים בהם, חידוש גדול לא קיים בהם. נשאלת השאלה רק בשביל שלא יאמר אותו צדיק, הקדוש ברוך הוא לא צריך לקיים הבטחות בגבילי זה, מה זה שלא יאמר אותו צדיק? אז הפשט הפרשות הוא ככה, עם ישראל לא היה מגיע להם, לא היה כדאי להם הרכוש גדול. מה עשו עם הרכוש גדול? עשו מזה עגל, וזה מה שחסרון. משל למה דבר דומה אומר המדרש לאדם מלך ששם על בנו צלוחית של פלטון של מיני בשמים והושיב אותו בפתח של מקום של פרוצות, ואחר כך אומר מה אתה שואל אותם למה הוא חטא? אומר אדוני כאן אתה נתת להם כסף, עושים עבודה זרה. אז מצד זה שהקדוש ברוך הוא הבטיח, זה לא משתלם ולא כדאי, אז זה לא שווה את המחיר. היה עדיף שלא יקבלו את הכסף, למרות שהשם הבטיח היה עדיף שלא לקבל את הכסף. אבל שלא יאמר אותו צדיק, היה צריך לתת להם את הכסף. זה באמת כמו שמובא, עשר תעשר, עשר בשביל שתתעשר. מובא במפרשים שראינו אנשים שנתנו מעשרות ולא היו עשירים. התשובה היא ככה מביאה בספר היעבץ על המשניות, זה לא היעבץ האחרון, זה הקדמון. וככה מובא בעוד ראשונים, שהיות שהאדם הזה היה מגיע לו עונש, הוא עשה עבירות. היה מגיע לו איסורים, צריך לקבל מחלה חס ושלום, לא על אף אחד. על ידי זה שהוא עשה צדקה, ולא נהיה עשיר, והוא חנוני לה בזאת, והוא לא שואל שאלות, וליבו שלם עם השם, זה מחפר לו במקום המחלה. כמה אדם מוכן לשלם שלא יהיה לו מחלה? כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אז לפעמים אדם לא רואה את העשירות בעיניים, אבל דברים נסתרים. מנעו ממנו מחלות, דברו ממנו דברים שאם היו שואלים אותו, אתה רוצה כסף, אתה רוצה את זה? היה אומר לך, אני רוצה את זה. מובן? ולכן, זה הדבר הזה שיש לנו, שלא היה צריך לתת להם את הכסף. זה לא היה משתלם לעם ישראל ולא כדאי. עושר שמור לבעליו לרעתו. ברוב המקרים זה ככה. כן? לכן לא כדאי, אפילו שכשברוך הוא אמר שיצאו מחוש גדול, יכול להמיר את זה על דברים אחרים, אצל הכשברוך הוא זה מסודר, ולא חייב לתת כסף. אבל בשביל שלא יאמר אותו צדיק. עוד פירוש יש בזה, פירוש אמיתי יותר, כאילו, אומר כתוב, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. אחרי עם יוד זה אחרי הרבה זמן. לא מיד הם יקבלו את הרכוש גדול, אלא אחרי כן. מה זה אחרי כן? בביזת הים. וזה מה שכתוב, כן? גדול זכת הים יותר מביזת מצרים. שנאמר, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. אם כן, אחרי כן יצאו ברכוש גדול מתי זה? בקריאת ים סוף. אז למה צריך שאלה אישה משכנתיו? שלא יאמר אותו צדיק. הוא יראה שבוע ימים הם יוצאים בלי כלום, זה מבחינתו לא בסדר. על שבוע ימים היה כאן שאלה, אבל לא יותר מזה. יש את השאלה מה אברהם אבינו לא יודע לקרוא באחרי כן שזה ייקח עוד זמן, למה ששאל שאלות? אלא מובא בתוספות על התורה באחרי חר יוד, אחרי יוד מכות. יוד בא לרמוז יוד מכות. אז באמת זה לא כתוב אחרי הרבה זמן, לא מופלג, אלא סמוך. אלא כתוב אחרי, יוד לרמוז ליוד מכות. יוד לרמוז ליוד מכות, באמת זה אחר, זה מיידי. אז אם זה מיידי, אברהם אבינו ישאל שאלות, איך יוצאים בלי זה.
כן, לכן פה זה לא מופלג. ויתן אתכן העם בעיני מצרים. גם האיש משה גדול מאוד בעיני בארץ מצרים, בעיני עבדי פרעה ובעיני העם. הרב הגדול, החפץ חיים, היה אומר שמבחינתו זה נס הגדול ביותר שהיה בכל יציאת מצרים. למה? מי היה כאן במצרים? מי היה האויב המושבע של המצרים? פרעה. היהודים ירדו לחייהם, לא היה משפחה שלא היה שם מתים והרוגים ופצועים. החיים שלהם נהרסו עד היסוד, המדינה הושחתה, שמאות בשנים ייקח לה להשתקם ממה שקרה פה. מי גרם את הכל? היהודים. איך מצרי רואה יהודי? חסנו אותו שנאת מוות, נכון? הרס לו את החיים. הפסוק אומר, ויתן השם אתכן העם בעיני מצרים. איך יכול להיות? הרסו לכם את החיים, השונאים שלכם המושבעים, אתם כן העם בעיני מצרים? מה הווה אמינא? ועוד, גם האיש משה. משה היה מבוקש מספר אחד במדינה להריגה. הוא מתעלל במערכת, גורם להם את כל הצרות. והאיש משה גדול מאוד, הערצה נכבדת יש אליו. איפה שמענו דבר כזה? להבדיל כמו אמריקה עם בן לאדן, היו מעריצים אותו? איזה פיגועים יפים אתה עושה, איזה עוצמה. יש הווה אמינא לומר דבר כזה? מה זה קורה פה? שהאיש משה גדול מאוד בעיני מצרים, בעיני פרעה. מה יכול להיות? זה פלא. אומר החפץ חיים, מבחינתו זה נס הרבה יותר גדול מכל הניסים. כן. בסדר. אחר כך אומר פסוק, אומר משה, כה אמר השם, כך חצות הלילה אני יוצא מתוך מצרים. לא אמר לו בחצות, אלא אמר לו כך חצות, שלא יצאו יצטגנני מצרים. למה שהם יטעו? יש בזה שתי פירושים. סבא היה במאור ישראל היה מביא את זה והיה אומר את זה הרבה, שהרי כתוב ויחלק עליהם לילה. איפה? אצל אברהם. חצי לילה הלך למי? למצרים. איזה חצי? של סדום. שהשם אומר בחצות, איזה חצות? חצות של סדום. לא חצות של מצרים. איך צריך להסביר את זה לחרטומים? לכן אמר להם כחצות. עוד פירוש יש בזה, הם הולכים לפי שעון, כל מצרים שעון אחד. חצות, חצות. באמת זה לא קרה כך, אצל הקדוש ברוך הוא מחשב עיתה ורגעיו. כל מקום ומקום, המכה הייתה בדיוק בחצות. וזה מה שכתוב, ויעבור השם בכל מצרים, כמלך ההולך ממקום למקום. ההריגה של הבכורות במצרים לא נעשתה בבום אחד בכל המדינה. זה נעשה כאילו זה לוקח לקדוש ברוך הוא זמן לעשות את זה. זה התחיל בקהיר בדקה הראשונה, אחרי חצי דקה זה הגיע לאכסנדריה, בקיצור, כי אני לא מכיר שום דבר שמה, דמנהור, בטיח. למה זה? כי כל מקום עם החצות שלו, ו5 שניות זה גם משמעותי. אז היה ב5 שניות הראשונות בעיר הזאת, 5 שניות השניות זה, אז זה כאילו לוקח לקדוש ברוך הוא כביכול זמן לעשות את זה. כמלך העובר ממקום למקום. וזה לא, איך תסביר למצרים את זה? יום אדוני, זה לא היה בדיוק בבת אחת, זה לקח 5 דקות. למה? איך תסביר לו? אז לכן אומר, תגיד לו, קח חצות ותסתדר איתו. כן? עכשיו אומר, מבכור פרעה יושב הכיסו עד בכור השפחה. במכה בפועל כתוב עד בכור השביעי. ללמדך שבהתראה הוא יתראה בו רק בכורות מאמא. בכורות מאבא לא. למה? כי פרעה עצמו היה בכור מאבא. רווק שבא לאשת איש. ולכן הוא היה בכור מאבא. אז לא היה אכפת לו. הוא אומר, בכורות מאמא ימותו. הוא היה גיבור החשבון אחרים, זה פרעה. הוא אומר, למה לא? שימותו. העיקר אני נשאר, זה בסדר. אבל הוא לא ידע שגם בכורות מאבא ימותו. אז למה משה לא אמר לו בכורות מאבא? כי בפועל פרעה נשאר. והוא לא מת, אז אי אפשר היה להתחייב על זה. הוא אומר לו, תשמע, אני מתחייב בכורות מאמא ימותו, אבל הייתה צעקה גדולה בכל מצרים. אין בית אשר שם מת, למה? כי הלכו כל המצרים, התמינו את כל הבכורות איפה? אצל היהודים. אז כל בית שהיה שם גדול שבבית מת. אז אם כן, היה צעקה, היה בקשיש, הרבה הרוגים בקשיש, ככה. אז אם זה בקשיש, והתחילו גם בכורות מאבא למות, פחד זו עכשיו, פרעה הבין שהחגורה התעדקה עד הסוף. נגמר. עוד דקה גם הוא לא פה.
כן. מה אומר? רבי צור מוספי, שמעתי שיעור לפני 20 שנה, הוא אמר שגם הבכורות שמתו היו באדמה, הוא הקים אותם חיית המתים לפני כל המצרים והרגו. מעניין. זה לא יודע מאיפה הביא את זה. מעניין, המארי אסד אומר, לכאורה אפשר היה לדעת מתי חצות מהכלבים. הכלבים צועקים בדיוק בחצות. אז אם כן, למה זה יום אחר בסדר? חרץ כאב לשונו. אז אם כן, אי אפשר היה לדעת מתי חצות מהכלבים. פלא פלאות. מה? אסיר מצרי שהיה במדינה אחרת, כן. בכורות האלו גם כן מתו. כן. לא רק בארץ ישראל, היו מצרים. כולם. יפה מאוד. כל המצרים בכל העולם מתו. יפה מאוד. וזהו. אחר כך אומר לי, בהמשך הפסוקים, שהקדוש ברוך הוא אומר שאני אעשה ולא שליח. האריז"ל אומר למה לא? כי מלאך לא יוכל לחלץ למצרים כדי שהוא לא יתקלקל שם. כמו שראינו אצל סדום, שירדו 2 מלאכים לסדום והתקלקלו, השפיע עליהם האווירה ואמרו משחיתים אנחנו. כן? אז אם כן, לא היה משחית, נכון? ואומר, ולא יבוא, ייתן המשחית לבוא לבתיכם. הזוהר הקדוש מפרש שזה עניין רוחני. למעשה באמת כתוב שהיה משחית. למה? כי ירדו איתו 9,000 רבבות מלאכי חבלה. כך כתוב בהגדה של פסח. אז רואים שבאמת היה משחית בסוף. מה עושים עם זה? אז אומר הזוהר, לא ייתן המשחית לבוא לבתיכם לנגוף, פירושו לא יהיה קטרוג, לא יעבור בבית שלכם קטרוג. מעלה לעובדי עבודה זרה, אפילו עבודה זרה. ככה מפרש באר בשדה, אבל באמת היה השחתה על ידי משחית במצרים. כמו שזה כתוב בפשוטו. אלו שהחביאו את המצרים אצל היהודים. זה לא היה משחית, הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד. זה הקדוש ברוך הוא. כן. רק הוא יודע... לא, זה השמחלוקת. המסקנה היא ככה, יש בכורות מאבא, יש בכורות מאמא. בכורות מאבא הקדוש ברוך הוא, בכורות מאמא השטן. ולכן עושים פדיון דווקא לבכורות מאמא. למה? הרי במצרים מתו גם בכורות מאבא. כי זה הקדוש ברוך הוא עושה, יודע איתה ורגעיו, אין לנו שאלה למה לא מתו מיותרים. אבל שניתן רשות למשחית, לא מבחין בצדיק לרשע. וזה משחית, משחית זה בעייתי. זה בכורות מאמא. בכורות מאמא מזהה רק המשחית. כן? בסדר. ממשיך ואומר, משה ואהרון עשו את כל המופתים האלה. כן? כן. כן, מה אתה אומר? מה? הוא אומר, אז המצרים הלכו, שמו את הילדים שלהם אצל הבית. נכון. המשחית לא יכול להיכנס לבעד היהודי, כי יש שם דם. נכון. ולא כתוב והקדוש ברוך הוא המית. אומר והקדוש ברוך הוא היכה כל בכור בארץ מצרים. אומר הקדוש ברוך הוא היכה את כל הבכורים. גם כל אלה נכנס בבתי ישראל וחיסל את כל אלה ששמו בבתי ישראל. אז מה, לקראת הבוקר, היה רוצים לזה לדבר. לקראת הבוקר הלכו ואמרו, בואו, הילדים מתפרפרים. למה הקדוש ברוך הוא היכה, ואלה היו מתפרפרים. בואו תיקחו אותם. עד שבאו לקחו אותם, באו ליד הבית שלהם, המשחית היה מחכה שם, לא היה מחסר. זה לא ייתן המשחית אבל יפה. היכה כל בכור. לא כתוב הקדוש ברוך הוא המית כל בכור. הקדוש ברוך הוא היכה אותם. ראית איזה מקום את הפירוש הזה? זה כתוב? הרב יצחק כהן שנשברו אמר. הבנתי. אמן. ככה הוא אמר. יפה מאוד. טוב. עכשיו, מה אומר רבנו בחיי, למה עם ישראל הצטוו לדם פסח ודם מילה? למרוח את הדם על הבתים של המשקוף והשתי המזוזות של הדם פסח. אומר על דרך הפשט, שישראל היו סיבה בפרסום האלוהות בעולם בגאולו זה של מצרים. גאולת מצרים זה מקרים שהקדוש ברוך הוא מוכיח את הכוח שלו בעולם.
לכן הצטוו במצוות הפסח לעשות עניינים מפורסמים כנגד המלך הרשע שהיו ברשותו, לבזות את אמונת המצרים לעיניהם ולקבוע בלב אמונת הקדוש ברוך הוא ויראתו. ומזה הצטווינו לשחוט את אלוהיהם ולאכלו צלי ולא מבושל בגדרה. כי אם צלי אש, למה? שיהיה מפורסם ביותר כמו שכתוב בזוהר הקדוש, לכן עצם לא ישברו בו, שישאר השלט שלם, שיבינו מה אכלו פה עכשיו. ואף לא עופר דרך יתפרסם בריחו, לכן צריך לאכול אותו דווקא צלי. ולכן צריך לתת את האדם במשקוף ומזוזות, שיהיו מקומות נגלים ומפורסמים, להורות שמידת הדין מתוחה כנגד המצריים. עד הסוף. וזה מובא במפרשים על שבת הגדול. הרניס של שבת הגדול, מה זה היה? שהם שחטו שמשכו קחו לכם צאן. וזה מתי היה משכו? ביום שבת, 4 ימים לפני יציאת מצרים. פסח שיוצאים מצרים ביום חמישי, יום רביעי הקורבן פסח, 4 ימים קודם צריך לבקר את השה. ואמרו להם, בכורות, ולא עשו כלום ליהודים. נשאלת השאלה, מה אתה רוצה שיעשו? הרי הקדוש ברוך הוא מצווה, שמשכו קחו לכם. אז כן, הם צריכים לקחת. מה אתה חושב שהם ייקחו ויהרגו בהם? מה ואמנה? הקדוש ברוך הוא ציווה, הכל יהיה בסדר. אלא מביא הרב הגדול, הרב רפפורט, הראשון לציון, הוא אומר פירוש מדהים. רבי חיים הכהן רפפורט, הוא אומר פירוש מדהים. הוא אומר, מי אמר שצריך לקחת דווקא כבש? קורבן פסח כאשר גם כן בעז. ועז זה לא אלוה של מצרים, רק הטלה. אז יכלו לקחת עזים. הם רצו להדר ולעצבן את המצריים, לקחו כבש. אבל הם לא היו חייבים בזה, והסתכנו בזה, וזה החידוש של שבת הגדול. שהם לקחו דווקא כבש לעצבן אותם, שזה אלוה של מצרים, ואפילו הכי ניצלו. זה היה הפלא. עכשיו, הרבי מלובביץ' אומר, למלכי מצרים בבחוריהם, הרי הבכורות באו ואמרו לפרעה, מה זה? אנחנו הולכים למות. הרי זה צפור, מה 9 פעמים מה שמשה אמר התקיים? כמי המומחה, 3 פעמים, מה זה פה? אז בטוח שהם הולכים למות. מה זה למות? מה קרה? עשו התקוממות. ואז היה מלכי מצרים בבחוריהם. אומר הרבי מלובביץ', מי זה היכה אותם? ההורים היכו את הילדים. הרי מי זה הצבא? מי זה? אח שלו או אבא שלו? מישהו שם, זה המשפחה. מי זה? מי היה נגד הבכורות? הם לחמו אחד באחד. על מה? דבר שאין בזה שום היגיון. הילד שלך מבקש לא למות. הוא צועק, אני לא רוצה למות. אתה הולך, הורג אותו. אתה לוחם בו. איזה היגיון יש בזה? אומר, בזה התקיים הפסוק שאומר, שאת אשר התעללתי במצרים. תחילת הפרשה, אומן תספר. אומר רש"י, שיחקתי. זה ממש משחק. המצרים שבאים ולוחמים בילדים שלהם בבכורות והורגים אותם, זה משחק. אין לזה שום היגיון. הקדוש ברוך הוא עושה צחוק מהם. אין להם שכל. הם פשוט איבדו את האנושות, איבדו את השכל. הם עושים דברים בלתי מעוגנים, בלתי נתפסים בשכל. כן? זה מה אשר שיחקתי. כן, זה משהו רעים. פירוש שהבכורים היו מכים בהם, יוצאי מצרים בבחוריהם. כן. הבכורים היו מכים את המצרים, לא רצו למות. אמרו שהם בכורים, הם לא יצאו את ישראל, הם ימותו, אז הם היכו את הבכורים שלהם. כן. וזה החידוש באמת, כי מצד אחד עוד הסבר על חלוקת העבודה, שבאמת הקדוש ברוך הוא הרג במצרים, אבל המשחית הרג במצרים, אבל בבתי עם ישראל שהיה את הדם, היה אסור למשחית לכנס, והיה שם בכורות של מצרים, שם הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו הרג אותם. בסדר? באמת כן היה משחית במצרים, לפי פירוש אחד, אבל אלה שבתוך הבתים, שם לא יכל המשחית לכנס, כי יש שם את הדם, שם היה צריך שהקדוש ברוך הוא בכבודו. אבל זה לא לפי הארי, לפי הפירוש האמיתי יותר זה הארי. הארי אומר אם היה חיות במצרים היה מתקלקל. אז מה זה לא ייתן המשחית? פירושו שקטרוג, שלא יהיה קטרוג על עם ישראל. רק בקריאת ים סוף היה קטרוג, אבל בשעת המכות במצרים היה הערה גדולה, ושם לא היה שום דבר של
קטרוגים. לא היה מקום לקטרוגים בשעה הזאת. כן? ברור, כן. אף אחד יהודי לא מת באותו הלילה. וחנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.